זה
זה הקידוש השם הכי גדול נגד אומות העולם שאמרו שכביכול חס וחלילה עם ישראל גמר את התפקיד שלו. ומה שרוצים לומר אז אותה של חב"ד, הוא הדפיס את זה בהערות לעולת קריאה סוף חלק ב', ושתיים וחצי שבועות למי שיצא לעיר. אבל שתיים וחצי שבועות האלה זה תמצית של שיחה שהוא אמר בשנת תשכ"ף. אבל מה זה נוגע לנו על החומר הכי שמי שם? בספירת העומר, המצווה ידעה כאשר באים אל הארץ. יוצא מצרים לפי זה בחירורה, לא היה להם את ספירת העומר שלנו, כשהם היו עדיין במדבר 40 שנה. ספירת העומר זה כשהם באים לארץ, ולא קודם לכן. ואנחנו, כשבאנו לארץ, אנחנו סופרים, אז אנחנו לא סופרים כמו כל ספירה רגילה, ראשון, שני, שלישי, רביעי. כל יום אנחנו כוללים גם את היום שלפני זה. היום שני ימים לא, לא כתוב היום ויום השני. מגיעים היום ה-19, היום יום ה-19, לא. סופרים את הכל 19 ימים. יום ראשון, היום שני ימים, דיין מה שניים. הראשון כך, ספירה נורמלית לא. ספירה נורמלית היא מתכנסת לכל נקודה בפני עצמה. פה התורה אומרת שאתה מגיע לארץ ישראל, אז היחס לדברים שיש אמור להיות רצף ביניהם, זה לא סתם צירוף של אחד ועוד אחד. וזה כמו הוויכוח שמרומז בתורה מה שהיה בין עשיו לבין יעקב. האם יש לי רב או יש לי קול? שעשיו אמר יש לי מספיק, כמות מספיקה. אברהם ישבוך הוא בירך אותו בקול. יעקב אבינו אמר לי יש לי קול. אין לי רק את הריבוי של הדברים, אלא הכל נחשב ליחידה אחת. גם כשאנחנו סופרים, לא ספירת העומר, אבל את המניין של עוד שנה ועוד שנה, אין הכוונה של עוד שנה היא יחידה בפרט. אלא כל שנה צריך להתייחס לאותה שנה עם כל השנים שעברו קודם לכם, וליצור איתם אותה שנה פנים חדשות. כפי שהזכירו פה בצדק, והתבוללו חסדי השם. נכון, על מה שיש לפעמים, אבל בצירוף כל מה שהיה קודם, שהכל שם לנגשה אחת. שירו לשם שיר חדש, שבאים להודות לקדוש ברוך הוא, אז זה מגיע מתוך התבוללות לדעת למה אנחנו באמת כל שנה שעוברת היא אמורה בעצם להיות שירה חדשה. מפני שיש לה תוכן אחר, תוכן נוסף על מה שהיה עד היום. יש לה משמעות אחרת, זה דברים חדשות. לכו חזו נפלות השם. שסר שמות בארץ. כתוב על מה עשה בשפתי מדו, במשל בהלכה. שבט לוי לא היה לו בידי גמרא. כהנים היה להם בבני כהונה. שבט לוי הוא אחז יותר או בנושא של שמירת המקדש או בנושא של השירנות. אז יותר סותרת לשנת תרנ"ג בהלכה. כתוב במקדש כמה נדיבים היו בכינור? שבע. ולימות המשיח? שמונה. ולהתחיל לבוא יהיה עשרה בלבל, בלבל עשור. כי השירה תלויה בזמן. ולכן בכל יום יש שיר אחר. כי ההתחדשות שיש בכל יום נותן השירה. כמו שבוע השמש אומרת, שיר
שירה וזורחת וכולי וכולי. כי בכל יום יש הערה אחרת, כמו שכתוב בשם האריז"ל, כי אין כל יום דומה לחברו מבריאת העולם. והלוויים הם מיוחדים מבחינה של הזמן. והלוויים מוכנים לתקן את בחינת השנה, ולכן נבחנים בשנים ולא ביומים. כמו שכתוב במשנה, כאשר בכהנים ופסלו בלוויים. ולכן השיר תלוי בזמן, לראות המשיח ולעתיד לבוא, שיש שינוי בזמן, אז השתנו השירים. ולכן אומרים בפסוק, שירו לשם שיר חדש. דרך אגב, שאתם רוצה לומר את אותו עניין. שירה במהותה זה על משהו מתחדש. אלא שאל מי ששאל, אז למה באמת העולם לא פוקח, האוי לא יותר נכון, לא פוקח עניין לראות מה שקורה. מפני שמי שבאמת גם תוך ידי השנה, הוא לא מחכה רק לעיר ראייה, הוא לומד את כל מה שקורה פה. אז אצלו הראייה היא לא ראייה שמתחדשת, היום יש לי הבזק משמיים, ועכשיו אני אתייחס על המציאות בצורה אחרת. זה נושאים, כל הנושאים האלה, שמה שקורה, ושכל נולד ישראל, וכל מה שקורה ומתחייף ממנה, זה לא נושא שפעם בשנה אני נזכר לעשות משהו. זה דבר שאדם אמור לחיות אותו, או לפחות משתדלים לעשות את זה. אז ודאי שמשנה לשנה, יום ליום, יביע אומר, אז הכל מקבל משמעות אחרת, אז השירה היא אחרת, האמירה היא אחרת, זה השירה החדשה, בגלל שאז אנחנו גם מקבלים מחדש עוד מלכות שמיים כתוצאה ממה שהקדוש ברוך הוא מקיף אותה. ערוך השולחן, כדוגמת שואל, למה בפסוקי מזמה אנחנו אומרים את הפסוקים בתהילים? רק בסוף, לפני שבת, אז אנחנו אומרים את הפרק של אז השיר, בכל התורה, כדי כתובים, ודאי כולם מבין. אז למה את אז השיר שמו בסוף? כתוב בשם הזוהר הקדוש. לפני שאז השיר זה בעצם ההקדמה לקבלת עולם שלנו. נכון שזה חלק מסוגי תקווה, אבל בעצם זה ההכנה הראשונית לקבלת עולם שלנו. עד לרגע שיש דעות כאלה בראשונים שסובות, שמי שלא אמר אז ישיר לפני שבת, יגיד את זה אחרי שבת. למה? מפני שאומנם זה שבת, זה הודיה, זה זמרה, אבל זה קשור לזמרה כזאת ושמרה כזאת, שהיא בעצם הגמימה מכניסה אותנו לעולם חדש של השם מלוך לעולם ועד, שזה הכוונה של מלכות שמיים. ופה כל הגוי מהצווארים זה חלק ממה שאנחנו מברכים על התורה. ושמי ופה כל הגוי מהצווארים, וזה מה שאמרנו גם בפסח, עוזר לך לשבור כבר שני שלבים. גם על השלב של השעת העבר, שמנה בעד לרורים, וגם על השלב של השעת אחא בשנה הבאה בארץ ישראל. זה לא שני דברים שאחד לא שונים בשני, זה אחד קשור בשני. אתה מודה לקדוש ברוך הוא גם על זה שאתה השקעת להיות עבד לאומות העולם, כמו כל הדברים מעל צווארנו, ואתה צריך גם להודות לו שאתה מגיע אליו, שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו למקום הזה, ששם באמת המושג של העבדות היא כמעט לא שייכת לטוב הנביאה הזה עם ישראל. בדרך של דבר שמלווה בישראל.
זה העיקר, אבל הקדוש ברוך הוא ממש הדבר הרביעי. אבל באמת, ידע כי עיר השם, איך אתה תדע שמה שאני נותן לך זה דבר שהוא קשור אצלך בתלמוד כירושה ולא סתם איזושהי מתנה? זה אמרנו, מפני שכדי לזכות במתנה הזאת, אז צריך גם לרדת את דרך מצרים וגם את הגוי אשר יעבור דודם אנוכי, ואחרי זה יצאו ברכות שלו. 70 שנה, כמו שאנשים המבוגרים אומרים, זה לא הולך הרגע. מי שעוד היה לפני 70 שנה, ודאי שמסתכל על זה בצורה אחרת. אנחנו שנולדנו אחר כך, ודאי מסתכלים על זה אחרת. הצעירים שבתוכנו, ודאי שהם עוד יזכרו את מה שהיה בשנת ה-70 במדינה, יוכלו לספר לבניהם ולפניהם, מהם שמרו מאלו שהיו קצת לפניהם בנושא הזה. אבל דבר אחד, זה דבר שמשותף עליהם, ששנה לשנה ודאי לא דומה לשנה הקודמת. אני חושב שמחולל פה באמת צריכה מארץ מצרים, הרבה מנפלאות. כתוב במשכוך אומר, שכמו שבזמן יציאת מצרים, הקדוש ברוך הוא עשה דברים בעולם, שלפני זה לא היה לנו אפילו אפשרות לדמיין אותם. הוא כותב בסוגריים, כגון המצאת הטלפון בימים. כי באמת צריכה מארץ מצרים, הרבה מנפלאות, שיהיו דברים כאלה שבכלל לא שייך על מה לדמות אותם. אמר, זה רוצים לדבר. שוב השם, בשירת ציון, היינו תיכונים, כולם מפרשים שהכוונה היא יהיה דברים כאלה שיראה לנו כמו חלום, היינו במצב אחד, ופתאום אנחנו במצב שונה לגמרי. לא זה הפירוש שלנו. הפירוש היותר עמוק, בן אדם חולה בין הגירויים. החלום, איזה מראה לבן אדם, איפה הראש שלך? ושוב השם בתחילת ציון היו חולמים, כשהמשבוך הוא ושוב השם בתחילת ציון, אז התגלה לנו במפרע שאנחנו בעצם תמיד על זה חלמנו. למה תמיד על זה חלמנו? כשכנראה הגאולה תמיד הייתה בתוכנו פנימה. חלום זה אחד משישים לנבואה. אדם לא חולם אלא רק מהימורי ליבו. מה שהמשבוך יעשה איתנו לעתיד לבוא, זה היינו כחולמים, הכוונה היא, אנחנו נהיה בדרגה כזאת, שעם ישראל יגלה שבעצם גם מתפתחי חוץ, לא תמיד זה היה ניכר, אבל בעצם במחשבות החשובות שלנו, אז כל יהודי בכל מקום באמת חולם לתגובה הזאת של רשות השם בתחילת ציון, היינו כחולמים. שבתוך בעזרת השם, יותר לנו כוח להתבונן. אני חצר, בדרך כלל היה הרבה שנים שביום העצמאות, בוודאי בכ"ח אייר, הוא לא היה מדבר. היה פעם אחת שהתחיל לדבר, כי נדמה לי זה היה על חלק של הסיפור. היה באיזה דו-שיח, הם רוצים ל... אני מעלה את זה עכשיו מאוד בקצרה, בגלל שאני שומע פה לפחות 99 מסורות של השם. ואני באתי בערב יום העצמאות. לא להגיד ככה מדבר עם עצמאות. האם יש קדושה על היום שהיא משפיעה כבר כמו שבת על אמצע יום השישי? דבר רצוי לאמר, כן להגיד אנחנו, רצוי לאמר כן להגיד אנחנו מדבר עם עצמאות, בגלל שזה היה יום זיכרון. אחר כך הוא אמר שם. אבל אחר זה הייתה דעתו. הוא אמר, אילו היינו תנים בגלל האם שביום עצמאות יש אותן מצוצות כמו שיש בשבת שמשפיעות על היום הקודם, אז זה אומר, גם אם כן, וזה כן, אבל זה לא סיבה לא מפה. ואז היה גם מבוכים כמובן שתמיד בני שניים ראשים, כן עליהם ולא עליהם, אני מתכוון אם לך, אתה לא יודע איך הוא היה סופק. אם לך, נכון שהיה תקופה מסוימת, שהגול היה רב ראשי, כשהוא אמר, אנחנו עושים עכשיו רב ראשי אמר, אמרו פה על ידי בלילה, על הרווחה הרפואה הגדול. גם הביאו בישראל, אמרו את המדינים, את זה תעשו מה שרציתי לומר. זה שיש לבות לפעמים, בפנים זה לא שם כבר. היה שנה או שנתיים אולי, שהיה פעם איזה שני חסקו אחד,
הדיון לך להתקבל להוציא את מי שבעצם רוצה להגיד, את לא אומרים משהו כזה, זה לא היה בגלל מה שבאמת הישיבה עכשיו. ברוב השנים הוא בכל ראש הרבנית הראשית קבע, אותו שנה אבי גם בדרך. אז הוא פתח בפסוק האחרון של הפרק, שאמר, מי חכם וישמור הילד בלשון יחיד, והתבוללו חסדי השם בלשון בריא. למה זה לא מסתרים בלשון יחיד ולמה זה לא פותח בלשון בריא, מי חכמים וישמור הילד? כלומר, לא כל אדם זוכה לראות מהלכים של המשבור הוא באמת בבירות. לפעמים מספיק חכם אחד, מי חכם שישמור הילד, כמו השאלה שאומר שהוא מנתי ומצפה, סבבים, שמר הכבודה, והוא זה שגורם להרבים שהם בהתבודדות הזה השם. אז זה מוסיף ואמר שהרדסה מביא בשם הרב ובאים משה. בהתבודדות הזה השם הכבודה היא כדי להתבונן חסדי השם, כדי להתבונן, צריך חסד השם מיוחד שעדיין יזכה באמת להתבונן, כך כותב פה את עצמך, על הפסוק הזה בשם הרב בן משה. שכמו תזכה אותנו שהשיחה הזאת תתעלה ותתעלה ושתהיה תופעה כמנה להדביח לקהלים הרבה יותר רחבים שיתבוננו חסדי השם ובכלל שיהיה חסד השם עלינו גם על כוח להתבוננות. הכל ישועת השם שבעזרת השם